בחודש מרץ האחרון חל יום האישה הבינלאומי. לרגל יום זה רצינו לבדוק עם מספר נשים מה עמדתם בקשר לנושא של פמיניזם. תמיד שאלתי את עצמי מדוע חברותיי בעלות המקצוע נוטות לענות בשלילה לשאלה האם הן פמיניסטיות. ואת זה אנחנו רוצים לברר. הקריקטורה הבאה מבטאת יותר מכל את האבסורד שבאי השוויון בין גברים ונשים. הראשונה, דוקטור שרה שטרייכמן, לשעבר מנהלת מעבדה בבית החולים רמב"ם בחיפה. ארבעה תפקידים ממלאה אישה במהלך חייה. אני מחזיקה בידי ספר שמדבר על כך שאנשים ממלאות תפקיד אם, רעיה, עקרת בית ואשת מקצוע. 70% מהאנשים שנשאלות אומרות שהן אם. כיצד את מגדירה את עצמך, שרה? אני יודעת שלאורך כל השנים, כשהיו שואלים אותי את השאלה הזאת, בדרך כלל הגדרתי אותי דווקא את עצמי כבעלת מקצוע. אם היו שואלים אותי, אז הייתי מדברת על כך שאני עובדת בבית חולים, שאני מנהלת מעבדה, עוסקת במחקר, עוסקת בהוראה. היום אני מניחה שאולי הייתי מתמקדת יותר כסבתא, כאימא וכאשת איש. כך שהדברים משתנים כנראה, תלוי איפה את נמצאת במקום שלך בחיים. האם את תופסת עצמך כפמיניסטית? יש לי בעיה עם הביטוי פמיניסטי. הוא מקרין משהו, לפחות כמו שאני תופסת אותו, משהו שקשה לי להתחבר אליו. אבל אם אני מסתכלת על מה שעשיתי לאורך השנים, מהצד, אני חושבת שאפשר להגיד שהעשייה שלי היא עשייה פמיניסטית, כי בשנים שאנחנו למדנו, שתינו בטכניון, אנחנו יודעות את זה, היו מעט מאוד נשים שהגיעו להשכלה גבוהה, לתוארים גבוהים. כך שהביטוי פמיניזם, יש לי התנגדות אליו, כי הוא מקרין בשבילי מיליטנטיות, בוטות, אבל אני בהחלט בעד שנשים ימצאו את עצמם. זה בדיוק מה שרציתי לשאול. את לא חושבת שלנשים מגיע שוויון זכויות, שוויון הזדמנויות, שוויון במשכורות, שוויון בתנאים, כמו לגברים? אין על זה, על זה ויכוח. זה ברור שאין לי שום בעיה עם המטרות. ואת חושבת שהן היו משיגות את זה ללא מאבק מיליטנטי? כנראה שלא. כנראה שלא, ויש מקום למאבק, אבל אני, באופן אישי, מרגישה שאני יכולה לעשות את חלקי על ידי העשייה עצמה, על ידי זה שנשים לומדות, עובדות, מוכיחות את עצמן, על ידי זה הן תופסות את המקום שלהן בצד המקצועי מול הגברים. זה לא סותר שאולי כן צריך שמישהו יעשה את המלחמה. זה מה שרציתי לראות, זה מספיק? לא, זה כנראה לא מספיק, וכמו שאמרתי, כנראה שבאמת צריך גם את המלחמה. ויחד עם זה, יש גם בעיה לנשים עם עצמן, כיצד הן תופסות את עצמן, ואני אתן לך דוגמה מאתמול. הלכתי עם קלתי, שהיא רופאה, לטיפת חלב עם התינוקת החדשה שלה, וישבה על ידי אישה אחרת, והתחילה שיחה, שאלה אותה איפה את גרה, מה את עושה וכו', אז קלתי ענתה לה, אני עובדת בבית חולים. אז ישר היא שאלה אותה, מה את אחות? וזה הזכיר לי שגם אותי, לאורך כל השנים, כשהייתי אומרת שאני עובדת בבית חולים, למרות שהייתי מנהלת מעבדה, מנהלת כמו מנהלת מחלקה, תמיד היו שואלים אותי, מה את אחות? אז שום דבר לא השתנה? השתנה. אי אפשר להגיד שלא השתנה, אני חושבת שהצעירים של היום תופסים את השוויון אחרת, אבל יש עוד הרבה מה לעשות. אפשר לומר ששרה אינה היחידה בהסתייגותה מהתנועה הפמיניסטית. לעומתה, דוקטור חנה גפני, לשעבר מהנדסת אלקטרוניקה ברפאל, רואה את עצמה כפמיניסטית. חנה, האם את מגדירה את עצמך כפמיניסטית? אני פמיניסטית מגיל 7. זאת אומרת? בגיל 7 נולד אחי. ואז אבא שלי עשה טרס גדול, שמחה גדולה, זה היה באמצע מלחמת העולם השנייה, ופתאום באו המון אורחים והביאו המון ממתקים, מאיפה המציאו אותם אני לא יודעת. שמחה גדולה כי נולד לו בן, אחרי 7 שנים, אני הייתי בת 7, לא היו ילדים אחרים. ואז אני הבנתי שבן זה יותר חשוב.
ואת המסקנה הזו לקחת לאורך חייך? כן, ובגלל זה הלכתי ללמוד טכניקה כבר בגיל 14, בית ספר טכני, להוכיח שבנות הן שוות. לפחות כמו בנים. כמו, כן. ובמשך הזמן נוכחתי שיש בעיה בשוויון, בכך שהן יולדות את הילדים, והן מרגישות יותר אחריות לגבי הילדים. הגברים לא מרגישים כזאת אחריות. הם לא התעוררו בלילה שהתינוק בוכה. הם לא ירגישו עצב ועצבנות שהילד חולה. הרוב הגברים הם לא מגיבים באותה צורה לילדים כמו אנשים. וזה מעכב אותם בהתקדמות בעבודה, כי הם לא נשארות שעות נוספות, והם לא יכולות לעבוד 14 שעות ביום. אני מוצאת קצת בעיה בדברים שאת אומרת. כי בעצם מה שאת אומרת זה שיש הבדל בין גברים ונשים. יש. וזה נכון. יש הבדל מבחינת התכונות האימהיות והצורך לטפל בילדים. יש הבדל מבחינת היכולת להתפנות לתפקידים ולעבודה מחוץ לבית. אבל אני לא יודעת למה, איך זה בעצם קשור לפמיניזם. בפמיניזם את אומרת, אני אומרת, שלפחות למרות העובדה שיש הבדל בין נשים לבין גברים, בכל זאת מגיע לנשים הזדמנויות שוות ויכולת למצות את עצמם גם מהבחינה המקצועית, למרות שהן מגדלות את הילדים. זה פמיניזם בעיניי. חנה מונה שתי סיבות שמכשילות את התנועה הפמיניסטית. בני נשים מסוימים שנלחמים למען הפמיניזם, אז יש ביניהם הרבה לסביות. זה עובדה, אני לא יודעת למה. וזה גם בעצם מקלקל את התדמית שלהם. מאוד מקלקל. והסיבה השנייה מתייחסת להתנהגות נשים בעבודה. אבל אם נשים היו באות לעבודה בכל הרצינות, כן, מתנהגות בצורה רצינית ומתלבשות לא בצורה פרובוקטיבית. מגרה פרובוקטיבית שמפריעה לאנשים להתרכז בעבודה, זה היה יותר טוב. אבל הפמיניסטיות אומרות, לי יש זכות להתלבש איך שאני רוצה. וזה אחד הדברים גם כן שמקלקלים את התדמית של הפמיניזם. יש כל מיני דברים, אבל זה אחד הדברים. וזאת הסיבה שנשים בעלות מקצוע, כמו שרה שראיינו אותה בהזדמנות אחרת, אומרת, אני לא פמיניסטית, למרות שבעצם מהותה היא פמיניסטית. אני לא יודעת למה היא אומרת את זה. יש הרבה נשים שאומרות את זה. האם תצביעי בשביל אישה רק כי היא אישה? לא. לא. שזאת אחת הבעיות של הנשים. שגם נשים שמגיעות לרמה גבוהה לא תומכות בחברותיהם הנשים, ולכן היה לנו כל כך קשה לפרוץ את הדרך. הפגש הבא הוא עם רות אלון, מי שהייתה המנהלת והמייסדת של נטוויז'ן. אישה שהביאה להישגים רבים בתחום הניהולי והמקצועי. כיום מנסה את דרכה בתחום הפוליטי, והנה חברת מועצת עיריית חיפה. שאלתי, אמרתי לעצמי, את בטח תשאלי אותי על פמיניזם, אם אני פמיניסטית. אז אמרתי, נו, אז מה אני אענה? מה את עונה לשאלה אם את פמיניסטית? אם פמיניזם זה להאמין שנשים שוות לגברים, אז אובייסלי אני פמיניסטית. אם פמיניזם זה לשרוף חזיות ברחוב, אז אני ממש לא. אז כולנו חושבות שזה לא לשרוף חזיות ברחוב. זה אופייני לדי הרבה נשים. שמשייכים פמיניזם לשריפת חזיות, או לחד מיניות, או מין דברים קיצוניים כאלה ש... ולכן נשים לא אוהבות הרבה פעמים לשים על עצמם את הטאג הזה. איך משתלבות נשים בהייטק? יש את הבעיה של התפיס, של התדמית של ההייטק. שעובדים נורא קשה, וקשה אחר כך עם המשפחה, וצריך נסיעות, וכדי להתקדם צריך להילחם בעולם של גברים. אבל גם אני עצרתי את עצמי בשלב מסוים, או יותר נכון, כיוונתי את עצמי לא ללכת לסטארט-אפ כשהייתי בסיליקון ואלי, למשל, היו לי שני ילדים, מישהו היה צריך לבוא הביתה בשבע בערב. אז בגזרה היה לא סטארט-אפים שאין יום ואין לילה בכלל, ולא נסיעות לחוץ לארץ. עכשיו, נסיעות לחוץ לארץ עד היום. זאת אומרת, כל השנים אני לא עסקה, לא רציתי בשום אופן ללכת לעבודה שהייתה דורשת ממני לנסוע הרבה לחול, כי לא רציתי לעזוב את הבית ואת הילדים. מזלי שנטוויז'ן, למשל, היא חברה שפעלה בישראל, והצורך לנסוע לחול היה כל כך מועט שזה לא הייתה בעיה, אבל הרבה תפקידים אחרים שהציעו לי אחר כך, אמרתי, סליחה, אני לא רוצה לקחת אותם, הבן שלי הולך תכף לצבא, אני פה. נשים מתפשרות מתוך בחירה אישית בעצם, את אומרת. ודאי שאישה שלא הגיעה לטופ,
היא אומרת דברים כאלה. אז תגידי, כשאת עבדת בהייטק, מעולם לא הרגשת את מה שקוראים לו את תקרת הזכוכית? אז קודם כל, קצת צריך להגדיר מה זה תקרת זכוכית, אבל אם הפירוש של תקרת זכוכית זה מקום שאי אפשר לעבור מעליו, לא, אני לא הרגשתי, אני גם לא חושבת שהוא קיים בצורה שאנחנו תופסות את זה, כאילו, זהו, נשים יכולות להגיע עד לכאן ודי. אני חושבת שמה שקורה זה מכיוון שאין מספיק נשים בכל הרמות האחרות, אז פשוט פחות נשים מגיעות לטופ. זה מתמטיקה פשוטה. למשל באקדמיה. אני לא מדברת על טכניון, אבל בכלל באוניברסיטאות. יותר נשים גומרות תואר ראשון מאשר גברים. אבל בשפיץ יש מעט מאוד נשים. אני חושבת שיותר נשים גומרות תואר שני מאשר גברים. את אומרת, גם תואר שני גומרות יותר, אבל פרופסוריות יש הרבה פחות. נכון. אז איך את מסבירה את זה? אז בכל זאת יש איזושהי תקרת זכוכית. הבעיה שלנו שבדרך אנחנו לא מקבלות בהכרח את אותן הזדמנויות, למרות שאנחנו זכאיות להם או מוכשרות להם. גברים נוטים לחשוב על גברים אחרים לתפקידים. לשים מישהו בראש גוף או פירמידה, אז קודם כל תביא את החברים שאתה מכיר. ולא כל כך חושבים עלינו, אני ראיתי את זה, כן ראיתי בחיי. אבל גברים מביאים גברים. אם מישהו יגיד, רגע, למה לא נחשוב גם על זה? אז בעצם הם מבינים שבעצם אפילו לא חשבנו עליה כאישה. זה איפה שכואב. אז איך באמת כשאת היית בתפקידים בכירים, איך את התייחסת לעניין הזה? אובייסלי, בתור אישה, מבחינתי זה היה שקוף לחלוטין, גבר או, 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 או אישה. אם אתה טוב במקצוע שלך, אז אתה מתקדם. אני לא חושבת שלא מקדמים אישה להיות מנהלת פרויקט משום שהיא אישה. בגדול, אני חושבת שאם נשים מוכנות לתת את הזמן ואת המאמץ ומוכיחות את עצמם, אז הן כן מתקדמות, גם בעולם ההייטק. כי כשאנחנו בשלב הזה, נורא חשוב לנו שיהיה ברור שהגענו לאן שהגענו בזכות מי שאנחנו וכישורינו, ולא בגלל שאנחנו נשים ומישהו עשה לנו לא טובה. חושב. מה שאני רציתי לשאול, פנית באיזשהו שלב לפוליטיקה, איך את מרגישה שם כאישה? בואי נגיד שלהיות אישה בפוליטיקה זה לא הבעיה שלי בינתיים. הבעיה שלי בינתיים זה להתרגל למה זה פוליטיקה. לא נתקלתי בינתיים לפחות באיזשהו אספקט שהייתי אומרת, וואי, אם לא הייתי אישה זה היה שונה. נתקלתי דפנטלי באספקטים שצריך להיות בצד הנכון של אני יודעת איך לקרוא לזה, של הספקטרום, כדי שתחסו אליך. אם גם הפוליטיקה לא מבטיחה פתרון, איך נתקדם מכאן? את מי צריך לחנך קודם? את הנשים להאמין שהן שוות, או את הגברים להאמין שהנשים שוות? להתחיל בנשים. אבל גם את הגברים צריך. אם תרצי שחרור מהכיור מהכלים, אם תרצי ללמוד לעשות גם תארים, נשאר עם הקטנים ואקרא להם ספרים וגם שירים. גם אקח אותם ונשתולל במגרשי המשחקים. עסקים, אם תרצי שוויון ולהיות גם מנכלית, אקפל את הכביסה ואחליף להם בגדים וחיתולים. גם אבריק את הרצפות וארתיח את כל הבקבוקים. אם תרצי לצאת לבלות בקניונים, אם תרצי חבר ערני בין הסדינים, אתנצל חביבתי, כי אני הזה יהיה מאוד עייף, כי אני ממש תשוש וראשי מאוד כואב. פנינו לדוקטור חנה ספרן, מרצה ללימודי מגדר במכללת ישראל ופעילה פמיניסטית בזכות עצמה, על מנת שתאיר את עינינו בנושא הפמיניזם בארץ ובעולם.
כשחברותיי נשאלות האם הפמיניסטיות, התשובה היא לא. זה תמיד מעורר בפליאה. חנה, מהו פמיניזם בעינייך? פמיניזם הוא התחושה, הוא ההרגשה שאנחנו, הנשים, יש לנו אותם זכויות ואותה יכולת ללכת בעולם עם כוח ועם כבוד ועם רשות להתנהל בצורה שבה נעים לנו. זה נשמע טריוויאלי, זה נשמע כאילו מובן מאליו, אבל זה לא מובן מאליו. ואנחנו מוצאות את עצמנו במשך החיים הרבה פעמים צריכות להתמודד עם עלבונות, בדיחות, אפילו הטרדה מינית ואונס. אלו דברים שלא היו מדוברים בציבור, ולא חשבו עליהם, ולא ידעו אותם, והיום, אחרי כמעט 40 שנה של פמיניזם כתנועה, כאידיאולוגיה, הדברים האלה הרבה יותר גלויים ופתוחים. על מה נאבקו התנועות הפמיניסטיות בארץ? דבר ראשון, בשנות ה-20, נשים יהודיות בארץ נאבקו על זכות להצבעה, שנראית לנו היום מאוד ברורה ומבינת מאליה. המיתוס הזה שיש לנו, שנשים יהודיות בתוך התנועה הציונית היו שוויוניות, הוא מיתוס, הוא לא מציאות. אני רוצה להתמקד יותר במה אתם עשיתם בשנים האחרונות, מה את חושבת, מה אתם חושבות שהשגתם במסגרת התנועה הפמיניסטית בארץ? תראי, ב-75, זו פעם ראשונה שבכנסת, מרשה פרידמן עומדת ואומרת, צריך לעשות חוק נגד אלימות כלפי נשים וצוחקים עליה. זאת הייתה התגובה הכללית. משם אנחנו מתחילות במובן הזה של לשים את הנושא של אלימות על סדר היום הציבורי. אני מנסה להבין את חברותיי, ואולי העובדה שאתם עוסקות כל כך הרבה בנושא של אלימות נגד נשים, הוא זה שתוכה חלק מהאנשים שלא תופסות את עצמם כנתונות לאלימות הזו, ובכל זאת הם היו רוצות שוויון. אני לא חושבת שהפמיניזם כתנועה עוסק באלימות כדבר מרכזי, אבל אני חושבת שיש חוסר ידע בציבור על מה עושים ארגונים פמיניסטיים, ויש הרבה דעות קדומות וסטריאוטיפים על המילה. וזאת הבעיה. כאשר את חושבת שהמילה לא מתאימה לך, אז את לא מתעניינת גם מה עושה, מה מעבר לזה ומה קרה. אני חושבת שנשים, כל הנשים, נהנות מההישגים של הפמיניזם, כל הזכויות שיש לנו, להחזיק חשבון בנק, לנהוג במכונית, ללכת לאוניברסיטה, לעבוד. זה תודות לנשים פמיניסטיות שנלחמו עבור הזכויות האלה. עכשיו, לא תמיד הם עצמם קראו להן פמיניסטיות. קודם כל, בשנות ה-20 קראו לנשים האלה ספרג'יסטיות, מספרג', זכות הצבעה. ואחר כך, יש גם נשים, גם היום, שעושות פעילות מדהימה לנשים ולמען נשים, ולא רואות בעצמן, לא קוראות לעצמן פמיניסטיות. אז השאלה היא, מה הפמיניזם הרדיקלי מציע בפועל? האם השגתם משהו? כן, בואו ניתן דוגמה. ניקח למשל את העובדה שפעם נשים בישראל לא יכלו להיות גניקולוגיות. והיום יש, את רואה הרבה נשים שהן גניקולוגיות. אז לכאורה תגידי, הנה זה שוב מחזיר אותנו לפמיניזם הליברלי, שטוען שזכותנו להיות בכל מקום ולעבוד בכל מקצוע. פשוט היה שוביניזם מאוד גדול במקצועות הרפואיים נגד כניסה של נשים, והיה צריך קבוצות רדיקליות שילכו ויגידו מי זה הפרופסור הזה שלא רוצה לקבל נשים להדסה, שלא אזכיר עכשיו את שמו. לא, הסוף הוא שהתקבלו נשים. כן, מתי? אנחנו יודעות שיש שם גניקולוגיות. העובדה שהעולם מתנהל באופן פטריארכלי, שהספרות שאנחנו לומדות, והשירים, והמילים, והמשפטים, באו מעולם פטריארכלי, היא משמעותית לחיים שלנו. ואנחנו מתנהלות בלי אפילו שנהיה מודעות לזה. אני רוצה לשאול בקשר לאישה, לאישה. מה את יכולה לספר לנו על הארגון הזה? כמה נשים חברות, מה המטרות שלו, איך מחליטים וכדומה? אישה לאישה זה ארגון שקיים בחיפה 25 שנה. הוא ממשיך את הדרך של הפמיניסטיות שהיו כאן בשנות ה-70, שהקימו את התנועה הפמיניסטית בארץ. עכשיו למשל עשינו פרויקט עם הטכניון על ביטחון, הביטחון של נשים ללכת ברחוב. היינו שותפות בהקמה של קו חירום לנפגעות אלימות, במקלט לנשים שזקוקות לעזוב את הבית שלהם בגלל אלימות, וגם בעניינים אחרים כמו עסק משלך, שזו עמותה שעוזרת
נשים לפתוח ביזנסים. לך דוגמה שונה לחלוטין, קחי את ארגון קולך, ארגון של נשים פמיניסטיות, דתיות, אורתודוקסיות, ואני מדגישה אורתודוקסיות, שהמטרה שלהם לשנות את המעמד של האישה בחברה היהודית. אתן לך דוגמה אחרת, השדולה, שדולת הנשים. והדרך שלו היא הרבה יותר, הייתי אומרת, ליברלית במובן הזה. הם תמכו בזמנו בנושא הזה של להגדיל את מספר חברות הכנסת. פשוט מאוד, ולא משנה מאיזה מפלגה. על הדרכים אנחנו באמת נחלקות, אבל על העובדה לא. ואז אני אומרת, האישה תגיד, אני לא פמיניסטית, כי, לדעתי, כי היא לא יודעת מה זה פמיניזם, אבל אני אסלח, אני אלך איתה הלאה, אבל היא תגיד, אני מסכימה שמגיע לי שכר שווה בעבודה שווה, זה הישג פמיניסטי. היא תגיד שהיא מתנגדת לאלימות, זה הישג פמיניסטי. כל דבר שהיא תגיד, אחרי המילה אבל, הוא בעצם יהיה פמיניזם. אני, בדוקטורט שלי, חקרתי את ההיסטוריה של הפמיניזם בארץ, ויצא ספר, וקוראים לו לא רוצות להיות נחמדות. אמר חבר, אמר לי חבר בעת המסיבה לספר, רק מי שנחמדות יכולות להחליט לרצות לא להיות נחמדות. עד כה שמענו את עמדת הנשים, ומה אומרים הגברים? איצי גת, מנכ״ל רפאל לשעבר, בכנס שהתקיים בטכניון לקידום נשים, אמר את הדברים הבאים. התחושה שמלווה אותן בתוך העשייה שלהם היומיומית, שאחרי כל גבר מצליח יש אישה תומכת, ואחרי כל אישה מצליחה יש משפחה ארוכה. ואם אמנם כך המצב, מדוע זה כך? העיסוק בהייטק היום מחייב השקעה של בין 12 ל-14 שעות ביממה, ומי שאיננו נכנס לתוך המעגל הזה, הוא נזרק מתהליך ההתקדמות. לעומתו, קובי ניב, עיתונאי ומסעי, בספרו פמיניסט, מציג את העמדות השוביניסטיות הרווחות בין גברים. והקטע הבא ממחיש אולי יותר מכל את הכבדתו. קטע התפרסם בעיתון חדשות בשנת 1989, והוא קורא לו מי יוצא דופן. בעת ועידת הסולידריות היהודית עם מדינת ישראל שהייתה לא מזמן בירושלים, החליט העיתון ידיעות אחרונות להביא לפני קוראיו פרופילים של 5 ממשתתפי הוועידה הזאת. וכך הוא הציג אותם. אישה, רב, אומן, עסקן וגנרל. מי יוצא דופן? והתשובה, נכון. יוצא דופן היא האישה, שכן כל השאר הם גברים, והם מוזכרים במקצועם, ואילו האישה היא מין. אתם מבינים? את הגברים בוחרים לפי מקצועם, את האישה בוחרים לפי מינה. להם יש מקצוע, לאישה אין. אם עוד לא הבנתם, בואו נחליף את האישה במילה אחרת, והדברים יהיו ברורים יותר. לדוגמה, הייתה מתקיימת בארצות הברית ועידה בינלאומית למען הילד למשל, והעיתון הכי נפוץ באמריקה היה מראיין 5 מן המשתתפים בוועידה והיה מציג אותם כך. יהודי, מדען, סופר, תעשיין וגנרל. מה הייתם אומרים אז? הייתם אומרים שזה אנטישמי, מטומטם, מתנשא, מגעיל, מעליב, גזעני, מעצבן, נכון? ובכן, מה שנכון לגבי יהודים, נכון גם לגבי נשים. לאחר 40 שנות פעילות יש ללא ספק הישגים לתנועה הפמיניסטית אותם מנתה דוקטור חנה ספרן. נחקקו חוקים לקידום שוויון תעסוקתי וכלכלי בין המינים, המודעות להטרדה מינית עלתה ובכל זאת הדרך עוד ארוכה. רק לאחרונה נתבשרנו שהצעת החוק לזיכוי במס הכנסה עבור הוצאות למעונות ומטפלות שאמור לעודד נשים ליציאה לעבודה עבר בקריאה ראשונה בכנסת וכבר משרד האוצר מודיע שיתרפד את ביצועו. אז אתן פמיניסטיות או לא? לסיכום, ברצוני לומר שהתרשמתי מאמירתה של חנה ספרן שאמרה שהנשים מתנהלות בעולם שבו אין הן קובעות את הכללים. ועל כך מוסיף קובי ניב את הדברים הבאים. מי שרוצה עולם אנושי יותר, עולם של שיתוף פעולה הדדי ולא של השמדה הדדית, חייב להיאבק למען עולם נשי יותר.